שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא פרשיות בהר בחוקותיי. בפרשיות מספר נושאים: שמיטה ויובל, מכירת קרקעות וגאולתן, תמיכה בעני, דין מוכר עצמו לעבד, ובחוקותיי הברכות והכללות, דיני הקדש ומעשרות. כתוב בפרשה: וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך והחזקת בו. זאת אומרת, אם עד אחיך זקוק להלוואה או לסיוע, תעזור לו כשהוא מבקש. כי אם לא תעזור לו כשהוא פושט יד, חלילה יכול להגיע לידי כך שהוא יפשוט רגל. רש"י מביא משל: כשאדם שם מסע על חמור ואתה רואה שהמסע עומד ליפול, תן לו תמיכה, תייצב אותו. כי אם אתה לא תעשה את זה אז והמסע ייפול, 5 אנשים לא יוכלו להרים את המסע. לכן מאוד חשוב לעזור לו. נשאלת השאלה, מדוע כתוב והחזקת בו? היה צריך לכתוב והחזקת אותו, להחזיק אותו. על כך מסבירים חז"ל: יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. כשאתה נותן לו מטבע של 5 או 10 שקלים, אז זה 5 או 10 שקלים. אבל הוא נתן לך בתמורת מצווה שאין לה ערך, מיליונים היא שווה. לכן הוא מחזיק אותך. כשאדם שט בספינה, והספינה נקלעה למערבולת, לסערת ים, והיא מתהפכת, ואתה רוצה להציל את עצמך, אתה תופס קרש, משהו, הצלה כדי לצוף עליו, עד שתגיע לאיזה חוף מבטחים. מי מחזיק את מי? אתה את הקרש או הקרש אותך? התשובה היא ברורה. ברור שאני מחזיק אותך יותר ממה שאתה מחזיק אותו. אם אין לך כסף, תן לו מילה טובה, תעודד אותו, הוא זקוק לזה. חז"ל אומרים שמי שנותן מטבע לעני הוא מתברך ב6 ברכות. מי שמסייע לו עם מילה טובה מתברך ב11 ברכות. שואל המהר"ל, אני לא מבין. עכשיו הוא צריך לחם, הוא לא צריך עידוד. מה זה עוזר לו המילים הטובות? הוא רוצה לאכול. מסביר המהר"ל, לחם בכל מקרה הוא ישיג, כך או אחרת, וזה יעזור לו למספר שעות. המילים שלך ילוו אותו לנצח. מילה אותיות יהלום. ברגע שאתה מעודד אותו נפשית, אתה כאילו נתת לו יהלום. יש פסוק מעניין מאוד בפרשת בחוקותיי, באמצע הכללות. כך כתוב, פרק כ"ו, פסוק מ"ב: וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור והארץ אזכור. נשאלת השאלה, מה הפסוק הזה עושה באמצע הכללות? הוא כאילו לא שייך. מה העניין? כדי להבין את זה ניתן משל קטן. 2 שודדים נתפסו על חם בשעת השוד. שניהם נתפסו והובאו לפני שופט. הראשון קיבל 2 מאסר. השני קיבל 5 שנות מאסר. שואל השני את השופט: סליחה, עשינו את אותו מעשה, בדיוק באותו זמן נתפסנו, למה הוא 2 ואני 5 שנים? אומר השופט: תקשיב, כשאני שאלתי את הראשון, הוא סיפר לי שהוא גדל בבית, עם אב בכלא, אמא מסוממת, גדל ברחוב. נו, מה אתה מצפה שיצא ממנו? אז הבנתי למה הוא כזה. אבל כששאלתי אותך מי הם ההורים שלך ואתה התפארת, ההורים שלי אנשי חינוך, גדלתי בבית טוב, רק אני בעטתי בכל מה שחינכו אותי. על זה נתתי לך 5 שנות מאסר. היה לך את כל הסיכויים להצליח ואתה בעטת בהכל. זה מה שאומרת התורה. מגיע לכם את הכללות. למה? כי אתם בני אברהם, יצחק ויעקב. נטעו בכם ערכים, ובכל זאת עשיתם מה שעשיתם. לכן מגיע לכם את הכללות. לפעמים זכות אבות היא לא פועלת רק לזכות אלא נגדך. לכן כמה חשוב ללכת בדרכי האבות, שחלילה לא נתקלל אלא נתברך. שבת שלום ומבורך.